העובדה שהיא שייכת לצמד בלי בבצ'אטה ומפציצה את אהבת הבבצ'אטה בארץ והעולם גם בארץ. היא גם בחורה זהב, באמת. יש לי את הזכות לכל החברה, והיא באמת אישית כל כך מדהימה. שעוד רגע היא תתחיל להחליף צבעים, אני באמת אספר לכם על כמה שהיא מדהימה. וזה המעגל הראשון שלה פה, אז חברים, בואו ננסה לעמוד על הצלח והמון כפיים, והמון מזל טוב לתמר! Y es que ese cuerpo decide nada.